אתם יודעים מה זה לכעוס? אני לא מאמין שאתם כועסים, פה כולם צדיקים, אני לא יודע איך כועסים, נכון? אתם יודעים מה זה לכעוס? אדם שמתרגז, הרי הוא מאבד את הצפון שלו. חז"ל אומרים, לא תרווה ולא תחטא, לא תרתח ולא תחטא. לא תרווה, אל תשתקר ולא תחטא, לא תרתח ולא תחטא, אל תכעס ולא תחטא. מי שכועס או מי ששיקור, הם אותו דבר. השיקור לא יודע מה הוא עושה, והמשוגע, זה נהיה כמו משוגע, וגם הכועס נהיה כמו משוגע. הוא לא רואה באותו רגע כלום. לשלוט ברוח, לא לכעוס, זה חתיכת עוצמה. זה כוח. אתם יודעים מה זה לא לכעוס? או לא להתנקם במישהו שעשה לך רעה. או לגמול טוב עם מישהו שפעם ביקשת ממנו והוא יפנה לך את הגב. אתם יודעים כמה כוח צריך להיות לאדם כזה? זה לא יתואר. אדם שעכשיו יש תאווה בפניו של אישה, של אוכל, של דברים אסורים. אתם יודעים כמה כוח צריך להיות לאדם כדי להשתלט על דבר כזה? ואם הוא ישתלט, הוא גיבור אמיתי. אז זהו הגיבור האמיתי, ידידיי. תראו לכם מי שמתגבר על מישהו אחר, משתלט על חברה, משתלט... בסדר, אח שלי, זה לא זה. בוא נראה אותך שליט על עצמך. מלך, מלכות, שליטה, מלך ראשי תיבות מוח, לב, כבד. שליטה עצמית. אני יכול לשלוט על עצמי, לפני שאני מנסה לשלוט על כל העולם. על עצמי אני שולט. על המחשבה שלי. מחשבות מתרוצצות. יהודי בן תורה צריך לשלוט על המחשבה שלו. יהודי בכלל, מה זה בן תורה? בבן תורה מלמדים אותו איך עושים את זה. אבל אדם צריך לשלוט על המחשבה. לא לתת למחשבה להשתולל ולחשוב מחשבות אסורות.